דבר ראשון שצריך להבין בתור בטינג בלהקה זה תמיד, אבל תמיד לבוא לחזרות. למי צריך למצוא פה בשביל להיות שורה ראשונה? תגיד, בקיסריה היית? סומו, גם אני לא. לא שם בלוף, מה תעשי לי? סומו. ציפור, סולו. אהבה, סולו. מהמרחקים, סולו. מטר, סולו. זה כל מה שיש! מה? באתם מוקדם? מה? באתם לחבר? למה אתם לבושות אותו דבר? יא עמרי! מה זה? מה זה? מה זה? פינת עישון? מי שם אופנה באמצע פינת עישון? יואו! כמה צריך לחכות? יואו! מה צריכה להביא? פשטדה? פריירית, אני סלט. מה צריכה להביא? סלט? פריירית, אני חדה. מה צריכה להביא? שום דבר. אמא שלי, אמא להקה. מרחשי, אמרה שהיא מנעורים. אהבה, מכנס שחור. ג'ונגל, מכנס שחור. מתח, מכנס שחור. זה כל מה שיש! בני, כבר שמת? מה זה? מה זה? סומו, חימום בנים. פאק, אני אוהב פה את כולם רצח. ראשון, חזרה. רביעי, חזרה. שישי, חזרה. שבת, חזרה. זה כל מה שיש! אכפת לך אם אני אביא לו לחבר? אכפת לך אם אני אהיה עוזר מדריך? אכפת לך אם אני אחליף את מושיק? מי שאני אקריא, שאלה שמאלה. עומר פיצה שדה, מוריה קופים חורב, רוני כרוני ירושלמי, מיכל אלוני. מה קרה? סתם, זה היה נחמד כזה שקראתי מיכלי. סומו! צ'קה בשמאל! יאללה קוסומו, איזה שיר! תגביר! תגביר! Prepara que agora é a hora. הדס, כוסי. ענבל, כוסי. עומר, כוסי. למה קלית את כוסיות? סומו! שם את הכל הפוך, מה תעשי לי? מה זה, צינור? עם י"א ניק, כבר היית?